שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו נפגשים שוב בתוכניתנו הקבועה שבת מלכתה, תוכנית בה אנחנו לומדים יחד את הלכות השבת, קובץ על יד הרבה, פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול, עוד הלכה ועוד הלכה ועוד הלכה, עד שאנחנו ברוך השם מקבלים ככה דברים מוגמרים, דברים שלמים. אנחנו נמצאים בעיצומו של מלאכת גוי בשבת, איזה דברים מותר לנו לומר לגוי לעשות, איזה דברים אסור לנו לומר לגוי לעשות, מה הדין אם גוי בא ועשה לנו מלאכה בשבת, מותר לנו ליהנות, אסור לנו ליהנות. כי כפי שדיברנו בתוכניות קודמות, מהתורה מותר לומר לגוי לעשות מלאכות. רבנן באו ואמרו, אסור לך להגיד לגוי לעשות מלאכות. זה לא משנה אם זה גוי שעובד אצלך בבית, או גוי סתם מהשכונה, או שהבאת אותו מאיזה מקום כזה או אחר, אסור לך לומר לגוי לעשות מלאכות, וגם אם לא אמרת לו, אלא מעצמו הוא עשה לך מלאכה, אסור לך ליהנות באותה מלאכה בשבת ממלאכת הגוי. והסברנו בתוכניות קודמות מה הסיבה שאסור לומר, מה הסיבה שאסור ליהנות. היום נדבר על נושא מאוד מעניין שמעסיק הרבה מאיתנו, מה קורה אם יש הפסקת חשמל בבית שהמתג הראשי נפל, ורוצים להגיד לגוי להדליק את המתג הראשי. שהרי אמרנו שאסור לומר לגוי לעשות איסור דאורייתא בשבת, אפילו אם זה צורך מצווה או צורך גדול. ברור שאדם בלי פלטה, בלי מחם, בלי אור, זה צורך גדול, צורך שבת, אבל אסור לומר לגוי, זה איסור דאורייתא. מה האפשרויות שכן אפשר להסתדר עם הגוי ולומר לו לעשות פעולה כזו או אחרת? אז יש מושג בהלכה בסימן רשן וף סיף דלת שבא ואומר, ריבוי הנאה בגוי מותר. זאת אומרת, גוי שעשה לך מלאכה בשבת אסור לך ליהנות, בתנאי שזה חידוש הנאה. היה לך חושך ונהיה לך אור, הייתה לך פלטה כבויה והוא הדליק לך את הפלטה, היה לך מזגן מחובה והוא הדליק לך את המזגן. כל הדברים הללו זה דברים של חידוש הנאה. הגוי חידש לך הנאה בשבת, לא היה לך ונהיה לך, זה אסור. אבל מה הדין אם הגוי לא חידש הנאה אלא רק ריבה הנאה? לדוגמה, יש לי נר דולק ובא הגוי בלי שאני אגיד לו בלי כלום הדליק לי עוד נר, עכשיו באופן אוטומט נהיה לי אור יותר גדול, אור נר אחד זה לא שני נרות, אז מכיוון שנהיה לי אור יותר גדול אולי נגיד שאסור לך ליהנות? לא, מותר. למה? מכיוון שזה נקרא ריבוי הנאה בגוי. הגוי לא חידש לי שום דבר חדש אלא רק ריבה, היה אור קטן והוא עשה לי אור גדול. בואו ניקח לדוגמה מזגן, מזגן עובד על 24 מעלות בקיץ, מקרר את הבית נעים, אבל מכיוון שיש הרבה בבית לא מספיק מרגישים את הקור של המזגן, רוצים יותר קר, בא הגוי, אני מדגיש, מעצמו הוריד מ-24 ל-20 מעלות, נהיה הרבה יותר קר בבית. למה נהיה הרבה יותר קר בבית? אנשים טועים לחשוב ש-20 מעלות אז הקור שיוצא יותר חזק מ-24, זה טעות, זה אותו קור בדיוק, רק המתחס, דהיינו היחידה החיצונית, עובדת יותר זמן. אם ב-24 מעלות היחידה החיצונית עובדת רבע שעה ומפסיקה 10 דקות, אז ב-20 מעלות היא תעבוד 40 דקות ותפסיק 10 דקות, לדוגמה. למה? כי ככל שאתה רוצה יותר קור בחדר, אז היחידה החיצונית לא מפסיקה את העבודה שלה, כיוון שהתרמוסטט לא זיהה את המעלות הקרות בחדר. אם כיוונת ל-24 מעלות, אז ברגע שתרמוסטט מזהה שהחדר רגיל ל-24 מעלות, הוא נותן פקודה למתחס, המתחס זה היחידה החיצונית, תתנתק. היחידה הפנימית כל הזמן עובדת, מזרימה אוויר, פעם אוויר קר, פעם אוויר רגיל. ואם שמת ל-20 מעלות, אז כל זמן שהתרמוסטט לא מזהה את החדר ב-20 מעלות, הוא לא נותן פקודה למתחס להתנתק. אבל זה משהו צדדי, לא קשור לעניין שלנו. אז אם הגוי בא והוריד מ-24 ל-20 מעלות, זה איסור. למה זה איסור? הכל צק דיגיטלי, אתה באמצעות שלט מעלה ומוריד את הטמפרטורה, יש בזה גם כותב ומוכר, גם חשמל, אז ברור שאסור לעשות את זה. אם גוי בא ועשה, מותר ליהנות. למה? כי בסך הכל הוא עשה לי ריבוי הנאה, היה לי מזגן, והוא עשה את המזגן עם תפוקת קור קצת יותר טובה. אם לא היה לי מזגן בכלל, רק היה לי מעברר, והגוי בא והדליק מזגן, פשוט שאסור ליהנות. למה? כי קור של מזגן זה לא אוויר של מעברר, זה שני סוגים. זאת אומרת, המזגן לא היה לך ונהיה לך, נכון שלך אוויר של מעברר, אבל אוויר של מעברר זה לא קור של מזגן, זה אוויר וזה קור, זה שני דברים שונים, אז אסור לך ליהנות. אבל אם היה לי מזגן והוא עשה לי מזגן עם עוצמה יותר גדולה, מותר. אותו דבר פלטה, שכחו להכניס את הטקע לפלטה, בא גוי והכניס את הטקע של הפלטה לשקע, אסור ליהנות. אבל אם הפלטה עדיין חמה, זאת אומרת הטקע של הפלטה היה במאכלים חמים, והוא בסך הכל אחד הילדים כנראה לפני שבת רצה להתעסק שם איזה משהו, הוציא את הטקע של הפלטה, והגוי בשבת בא והכניס באופן שהמאכלים עדיין חמים, הפלטה עדיין חמה, זאת אומרת שההכנסה של הטקע לפלטה מה עשתה? עשתה שהמאכלים יהיו יותר חמים, גם אם נגיד שהפלטה קרה,
ובכלל לא הכנסו את הטקע של הפלטה לשקע, שכחו. אבל שמו אותו מאכלים רותחים על הפלטה, מהגז על הפלטה, קודם השבת, שכחו להכניס את הטקע של הפלטה לשקע. אז מה קרה עכשיו? קרה שהפלטה קרה במאכלים חמים. בא גוי מעצמו, תכף נראה מה הדינים אמרתי לו, מעצמו בא והכניס את הטקע של השקע לפלטה. את הטקע של הפלטה לשקע. מותר ליהנות או אסור? מותר. כי מה הוא עושה? עושה ריבוי הנאה. המאכלים היו חמים, והוא בהדלקה של הפלטה גרם שהמאכלים יהיו יותר חמים. או אם נסתכל בצורה יותר עמוקה, חוץ ממה שהוא גרם שהמאכלים יהיו יותר חמים, הוא גם גרם לזה שהמאכלים ישברו את המצב שלהם. זאת אומרת, יש פה מושג של שבירת מצב קיים. יש פה מצב של חום, ובהדלקת הפלטה הוא שמר את המצב הקיים. זה נקרא שבירת מצב קיים. לא חידוש מצב, שבירת מצב. אז באופן זה מותר ליהנות ולאכול את המאכלים. אבל אם למשל יש לאדם מחם חשמלי, מחם חשמלי דולק, מצב שבת הכל מצוין. בא גוי עובד זר אצלו בבית, הדליק לו את הקומקום בשבת, אבל לוקח שתי מים רותחים, מה אתה שותה מצב שבת? אסור לשתות או אסור לשתות? אסור! אף על פי שיבוא בן אדם ויאמר, רגע רגע, הרי היה לי מחם, היה לי מים חמים מהמחם, אז מה הגוי עשה בקומקום? עשה לי רק ריבוי ענה, שיהיה לי מים רותחים לקפה. זה לא משנה, זה משהו חדש. זה מחם, וזה מים, וזה מקומקום, זה שני דברים נפרדים. אז זה כמו שבן אדם יש לו פיתות, שהוא קנה ביום שישי, ובא הגוי ואפה לו פיתות בשבת. ודאי שאסור לו לאכול את הפיתות האלה. הוא לא יכול לבוא לומר, תשמע, אבל יש לי כבר פיתות, אז הפיתות של הגוי זה רק משהו יותר טרי. זה לא נכון, כיוון שהפיתות האלה לא היו לך, זה שתי פיתות נפרדות. מתי אנחנו אומרים ריבוי ענה? אם בדבר שיש לי, הוא עשה לי אותו יותר רציני. יש לי נר, והוא הדליק נרות, עוד נרות, אז הוא עשה לי את האור שיש לי יותר חזק. יש לי מזגן, ואת המזגן שיש לי עושה לי יותר חזק. יש לי מאכלים חמים, והוא חיזק לי את החום שלהם על ידי הדלקת הפלטה. זה נקרא ריבוי הנאה. את הדבר שיש לי, הוא לקח, ריבה אותו, חיזק אותו, זה מותר. אבל אם הוא עושה לי דבר חדש, שיש לי כמותו בישן, זה נקרא משהו חדש. הדליק קומקום, אפה פיתות. זה משהו חדש, יש לך את זה בישן, אין לך את הדבר הזה שהוא הכין לך עכשיו, זה משהו חדש, זה לא שהוא ריבה לך משהו קיים, הוא חידש לך משהו, אז באופן זה, הרי שאסור ליהנות. הדוגמה המעשית ביותר שיש לנו בדבר הזה, זה אדם שיש לו בבית נרות שבת דלוקים, כמו שיש לכולנו, ומחמת עומס החשמל, או איזה משהו שמקצר, המתג הראשי נפל. נפל המתג הראשי, בא הגוי, תכף נראה מה הדין לומר לו, מה הדין לרמוז לו. אני בכוונה מתחיל מהחלק היותר ברור שהגוי בא ועשה מאליו. בא הגוי והרים את המתג הראשי, ויהי אור. חזר האור לבית, יש אור. האם מותר ליהנות מהאור שהגוי הדליק, או אסור ליהנות מהאור שהגוי הדליק? אז אם נבוא לנתח את זה לפי מה שדיברנו, יש כאן ריבוי אורה. למה זה ריבוי אורה? היה לי פה נרות, נרות שבת זה מספיק אור כדי לסעוד לאורם, אבל הגוי בא והדליק לי פה את החשמל. אז מה הוא עשה בהדלקת החשמל? עשה שיהיה לי יותר כיף ויותר נעים לסעוד את סעודות השבת. יכלתי לסעוד סעודות שבת לאור הנרות, ובגלל הגוי, אז אני, יש לי עכשיו יותר ענה. זה נקרא ריבוי ענה. ריבוי ענה בגוי מותר. אבל יש לזה כמה הגבלות. א', מתי מותר לי ליהנות ממה שהגוי ידליק עבורי את החשמל? רק אם כל זמן שהנרות דולקים. אז זה נחשב ריבוי הנאה. אבל ברגע שהנרות קבעו, אחרי 5 שעות, 6 שעות, נרות קבעים. והאור של החשמל נשאר דולק, אסור לך ליהנות מהאור. זאת אומרת, מותר לך ליהנות מהאור כל זמן שהנרות דולקים. כי אז זה נחשב ריבוי הנאה. ברגע שהנרות קבעו, גמרנו. אסור לך ליהנות מהאור הזה. עד למחרת בבוקר, שבלאו הכי יש אור מבחוץ. למה? כי עכשיו זה כבר חידוש הנאה. או, אם למשל יש לי אור מבחוץ, יש אנשים שגרים בקומות נמוכות, אז התאורה של הרחוב מהירה להם לתוך הסלון. אז גם בלי הנרות של השבת, הוא יכול לסעוד סעודת שבת עם התאורה מבחוץ. אז מותר לי ליהנות מהאור שהגוי הדליק עבורי, גם אחרי שהנרות שבת קבעו, כי עדיין יש תאורה מבחוץ. אבל אם אני אסגור את התריס, אז כבר עכשיו אין לי תאורה מבחוץ. אסור לי ליהנות. אפתח את התריס, מותר. משהו מאוד מעניין. סוגרים תריס, אסור ליהנות מהחשמל. פותחים תריס, מותר. איך זה יכול להיות? חידה. איך יכול להיות שאדם יושב בסלון שלו בבית בשבת ורוצה לסעוד? סוגרים את התריס,
אסור לאכול. פותחים את הטריז, מותר לאכול. סוגרים, אסור. פותחים, מותר. איך זה יכול להיות? כגון שהחשמל נפל, והגוי בא והרים את בדק החשמל, והנרות שבת כבר גם קבעו, פותחים את הטריז, מותר. יש אורים בחוץ, אז זה ריבוי ענה. סוגרים את הטריז, אסור. למה? זה חידוש ענה. מכיוון שעכשיו כבר, יש, ברגע שסוגרים את הטריז, זה כבר נקרא חידוש ענה, כיוון שעכשיו כבר אין אורים בחוץ. פותחים את הטריז, זה ריבוי ענה, ואז באופן זה, זה מותר. אז, תנאי ראשון, ליהנות מהאור שהגוי הדליק, זה כל זמן שהנרות דולקים, בשעה שהנרות קבעו, ואין תאורה מבחוץ, אסור ליהנות מהאור של הגוי. למה? זה כבר נקרא חידוש שנה, זה לא ריבוי ענה. תנאי שני, רק שימושים כאלה שיכלתי לעשות אותם גם ללא האור של הגוי, מותר. אבל שימושים כאלה שלא יכלתי לעשות אותם ללא האור של הגוי, זה אסור. לדוגמה, היה לי נרות שבת, והמתג הראשי נפל מחמת עומס. בא גוי, שוב פעם אני אומר, תכף נדבר מה הדין להגיד לגוי, מה הדין לרמוז לגוי. אני עכשיו מדבר שהגוי עשה מאליו. בא גוי, ראה חושך, הרים את המתג. נדלק לך כל החשמל בסלון, בבית. אני עכשיו רוצה בסלון לשבת ולסעוד עם האור של הגוי שהדליק עבורי. מותר או אסור? שימושים כאלה שיכלתי לעשות בלי האור מותר. יכלתי לסעוד בנרות. פעם היו אוכלים בנרות. יכלתי לסעוד בנרות, אז במילא מותר לי לסעוד גם באור שהגוי ידליק עבורי. אבל דברים כאלה שלא יכלתי לעשות בלי האור של הגוי, למשל לפנות שולחן. יש לך נרות ליד השולחן, אז אתה יכול לסעוד. לפנות שולחן זה לקחת את הדברים למטבח, להביא דברים למטבח, זה כבר חושך, אתה לא יכול לעשות. זה אסור לך לעשות. או אתה יושב בשולחן ואתה רוצה להסתכל בשעון, מה השעה? יכלת לעשות את זה? בלי האור שהגוי הדליק. לא, הנרות לא מספיק מהירים לך לראות מה השעה בשעון. זה מספיק לראות את העוף ואת הדגים בצלחת, אבל זה לא מספיק כדי לראות את השעה בשעון. אז באופן זה, זה אסור. השימושים כאלה שיכלתי לעשות בלי האור של הגוי, זה מותר. שימושים כאלה שלא יכלתי לעשות בלי האור של הגוי, זה אסור. הגבלה שלישית, גם שימושים כאלה שיכלתי לעשות בלי האור של הגוי, שאמרנו שמותר, זה דווקא אם אני נמצא בסמיכות לנרות. השולחן שבת נמצא סמוך לנרות, אז אני יכול לסעוד במקום הזה לאור הנרות, לא צריך את האור של הגוי. אז מה שהגוי הדליק את האור זה ריבוי ענה. אבל אם הנרות נמצאים בקצה א' של הסלון, והשולחן נמצא בקצה השני, סלון גדול, היית יכלת לסעוד בקצה של הסלון? או לא יכלת? לא יכלת. אלא מה אתה אומר? הייתי יכול לקרב את השולחן לנרות. טוב, אם תקרב את השולחן לנרות, בסדר. אבל עכשיו אתה לא מקרב, עכשיו אתה יושב בקצה של הסלון, ואתה רוצה לסעוד סעודת שבת בזכות האור של הגוי, זה אסור. זאת אומרת שריבוי הנאה בגוי מותר, זה דווקא באופן א', שזה נחשב ריבוי הנאה ולא חידוש הנאה כל זמן שהנרות דולקים והטריס פתוח, אבל אם הנרות קבעו והטריס סגור אסור, ב', רק שימושים כאלה שיכלתי לעשות אותם ללא האור של הגוי, ג', שבמקום הנוכחי שאני נמצא, אני יכול לעשות את השימושים האלה. אבל אם למשל, אני נמצא בקצה של הסלון, או ניקח דוגמה יותר מעשית, נמצא בחדר, הגוי ידליק את האור, את המתג הראשי, ונדלק האור בסלון. אני עכשיו רוצה לקרוא ספר בחדר. אני יכול או לא? אתה לא יכול. למה? כי בחדר לא יכלת לקרוא ספר בלי שהגוי ידליק את האור. הנרות של הסלון לא מספיק מהירים לחדר. אז ממילא הדבר הזה מוגדר כחידוש הנאה, ולא כריבוי הנאה. אז כל דבר שהוא חידוש הנאה אסור. כל דבר שהוא ריבוי הנאה מותר. אז נתנו דוגמה של פלטה שהתבשילים עדיין חמים, נתנו דוגמה של מזגן שהוריד אותו מ-24 ל-20 מעלות, ונתנו דוגמה של מתג חשמל ראשי שנפל, או אפילו סתם אור בסלון שקבע, והגוי בא והדליק אותו, אז כל זמן שיש לי נרות או אור מבחוץ, שאני יכול ליהנות לאורה ולסעוד, ולעשות שימושים מסוימים במקום הנוכחי הזה, גם ללא האור של הגוי, מותר לי. ליהנות מהאור של הגוי. אבל כל זמן שאני לא יכלתי לעשות את השימושים האלה לאור הנרות, כגון שזה שימושים דקים להסתכל בשעון, או כגון שהשולחן נמצא רחוק, או כגון שאני רוצה לקרוא בחדר, זה אסור. וגם באופן שמותר, זה רק שהנרות דולקים. ברגע שהנרות קבעו, אז אסור לי ליהנות מהאור אפילו בסלון, בגלל שזה מוגדר כבר כחידוש הנאה, ולא כריבוי הנאה. הוספנו ואמרנו דבר פשוט, שאם הוא עושה לי משהו חדש, כמו אפה לי פיתות, הדליק לי קומקום, אפילו שיש לי מים במחם, ויש לי פיתות במגירה, אבל זה לא ריבוי הנאה, זה חידוש, כיוון שאת הדבר הזה שהוא עשה לך, זה משהו חדש. ריבוי זה לקחת דבר מסוים שיש לך, ולרבות לך אותו. אבל לחדש לך דבר מסוים, הרי שהדבר הזה אסור.
עד כאן דיברנו בצורה ברורה אם הגוי בא ועושה לי את הדבר. מה הדין אם אני אמרתי לגוי, נפל המתג הראשי של החשמל, ואני אומר לגוי, תרים את המתג הראשי, כי אני סומך על זה שיש נרות. או שכחו לחבר את התקע של הפלטה, והתפשילים רותחים עדיין על הפלטה, כי שמתי אותם רותחים לפני שבת, ואני רוצה להגיד לגוי, תדליק. אז אם זה בין השמשות, אז בין השמשות זה הזמן שבין שקיעת החמה לצאת הכוכבים, 13.5 דקות זמניות, בקיץ, בשיא הקיץ זה יכול להגיע ל-17 דקות על השעון, בשיא החורף זה יכול להגיע ל-11 דקות על השעון, זה שעות זמניות שמשתנות בתקופות השנה, אז בזמן הזה שבין השמשות, בין השקיעה לצאת הכוכבים, אני יכול להגיד לגוי מפורש, תדליק את הפלטה, תדליק את המחם, תדליק את המזגן, תדליק את האור. למה? כי זה אמנם מלאכה דאורייתא, אבל זה לצורך מצווה. אני רוצה שיהיה לי פלטה בשבת, רוצה שיהיה לי אור בשבת, רוצה שיהיה לי מזגן בשבת, זה צורך שבת, זה עונג שבת. זה מותר לומר לגוי בין השמשות. אבל אם כבר נכנסה השבת, אני לא יכול להסתמך על זה שזה ריבוי הנאה ולהגיד לגוי. צריך לשים לב, לא יתבלבל. ריבוי הנאה מתיר לי שאם הגוי עשה עבורי מלאכה, והמלאכה לא מוגדרת כחידוש אלא כריבוי, מותר לי ליהנות. אבל להגיד לו לא עשו את המלאכה, ודאי שעשו. מה הדין אם אמר עבר, עבר ואמר? לא ידעת הלכה, או שכן ידע. עבר ואמר לגוי, תדליק את הפלטה, תדליק את האור, באופן שזה ריבוי ענה ולא חידוש ענה, כמו שדיברנו בכל האריכות בדקות הקודמות, בדיעבד מותר ליהנות. בדיעבד מותר ליהנות, כך מכריע בשלב בורא בשם הפוסקים, בסימן ראשון ו' סעיף ב', סיף קטן חף, שבדיעבד, אם עברתי ואמרתי לגוי להדליק, נכון שעברתי איסור, וצריך תשובה וכפרה על זה ביום ראשון, אדם שחילל שבת צריך תשובה וכפרה. דיברנו פעם שמי שחילל שבת, אז צריך לתת 20 שקל או 40 שקל לצדקה, ולומר פרשת חטאת. בספר ויקרא, סוף פרשת צו, פרשת חטאת, ולקבל על עצמו ללמוד הלכות שבת, כדי שלא יחזור להיוולתו. בעיקרון היה צריך לצום 40 יום. אנחנו לא, כמו שכתוב ברמה, בסימן שיל המידע לציב חבב, אבל אנחנו לא יכולים לצום 40 יום, אז פודים את זה, ב-20 שקל, 40 שקל, מי שיש לו כסף, אז יש מחבירים אפילו 200 שקל. ואז, בזכות זה שהוא נותן את הצדקה, שזה במקום התעניות, ובזכות זה שהוא מקבל עצמו ללמוד הלכות שבת, ואומר פרשת חטאת, אז הקדוש ברוך הוא, פרשת חטאת זה לא חובה, זה ראוי. אז הקדוש ברוך הוא ימחה לו וישיב מעליו את העוון, ומכל ועלה חושבן התאווה. אז אם אדם עבר ואמר לגוי להדליק בריבוי הנאה, נכון שאסור לך ליהנות, אבל, נכון שאסור לך, סליחה, לומר לו, ואתה יצור שובה וכפרה, אבל אם עברת ואמרת, מותר ליהנות, כי זה ריבוי הנאה. אבל מה כן מותר לך תחילה, וזה נקודה מאוד חשובה בשיעור הזה, מותר לרמוז. ברגע שהמתג הראשי נפל, אני יכול לקרוא לגוי ולרמוז לו, לא בצורה של ציווי, למה אין פה אור? לא, בצורה של סיפור דברים. יש לי חושך בסלון וקשה לי לאכול. יש לי תפשירים על הפלטה והם הולכים להתקרר. אני מספר לו סיפור. בסיפור שאני מספר לו, הוא מבין. יש לי חושך בסלון, אז מה הוא מבין? הוא מבין שצריך שיהיה אור בסלון. איך יהיה אור בסלון? פותח את המתג, לא החשמל, מרים את המתג. אם הוא שואל אותך מה לעשות, אסור לך להגיד לו מה לעשות. אפילו אם הוא שואל אותך את המתג הזה להרים, את זה, אסור לך להגיד לו כן. אסור לך להצביע לו פה. פה, את זה תרים, אסור לך. אתה יכול לספר לו סיפור. ביום חול, כשקורה לי כזה דבר, מפה אני מרים. צורה של סיפור זה לא צורה של ציווי. כשאתה אומר לו איפה להדליק, מצביע לו, מרמז לו, אז בעצם אתה כביכול משתתף איתו בעשייה, וזה כאילו אתה אומר לו. זה רמזה דרך ציווי. אבל ברגע שאתה לא אומר לו, אתה לא רומז לו דרך ציווי, אז ברגע זה בעצם אתה לא אמרת לו כלום, סיפרת סיפור, יש לי חושך בסלון, התפשילים הפלט הולכים להתקרר, חם לי בסלון, סיפרת סיפור. מהסיפור שלך הוא מבין שהוא צריך להדליק. אז כמו שאמרנו, להגיד לו לא אמרתי לו כלום, כי רק סיפרתי סיפור. ולהדליק, ברגע שהוא ידליק מעצמו בלי שאמרתי לו, זה נקרא ריבוי הנאה. או כי המזגן כבר דולק, או כי יש לי נרות שבת, או כי התפשילים לפלטה בלאו הכי, כמו שאמרנו, עדיין חמים, הוא רק ממשיך לי את החום שלהם, עושה לי חום יותר חזק. זה מותר. זאת אומרת, ברגע שקורה לבן אדם, צריך לדעת, יש אנשים שמתנהגים בצורה ממש לא נכונה. כל דבר קטן, קוראים לגוי, רומזים לו. מי יתיר לך לרמוז לגוי? הרגע אם הגוי מעצמו עשה דבר, אסור לך ליהנות, אז מה אתה רומז לו? כל מה שיתירו לרמוז לגוי, זה רק בריבוי הנאה, כמו אור על נרות, מזגן קר, ליותר קר, פלטה לא דלוקה והמחלים מותחים עליה, להדליק את הפלטה שהתחמם, דברים כאלה שזה נקרא ריבוי הנאה, לא חידוש הנאה, זה מותר. רמיזה דרך סיפור דברים.
וזה דבר שקורה המון, שיש איזה עומס בחשמל והמתג הראשי נופל, או איזה משהו שמקצר, ואתה רוצה לקרוא לגוי ואתה עומד חסר אונים, מה להגיד? אז צריך לדעת, כל זמן שיש לך נרות בסלון, או אור מבחוץ, אז אתה אומר לו, בזה הלשון, יש לי חושך בסלון, וקשה לי לסעוד. ואז מותר לך ליהנות ברגע שהוא מדליק, וכמו שאמרנו, אתה יכול גם לספר לו סיפור על ההדלקה, מפה אני מדליק ביום חול כשזה קורה לי, ואז אתה יכול לסעוד בסלון ולעשות שימושים כל זמן שהנרות דולקים, כל זמן שיש אור מבחוץ, שימושים כאלה בלבד שיכלת לעשות ללא האור של הגוי. אבל בחדר, ליהנות מהאור יהיה לך אסור. אז אמירה אסור, עבר ואמר מותר רק איזה ריבוי ענה, רמיזה דרך ציווי אסור, רמיזה דרך סיפור דברים מותר. עדיין יש לנו דבר מאוד חשוב שצריך ללבן אותו, ברגע שקראתי לגוי ורמזתי לו בסיפור דברים, שיש לי חושך בסלון, וקשה לי לסעוד, והוא הבין את הרמז והלך והדליק, ומותר לי לסעוד בסלון באור שלו, כי יש פה ריבוי הנאה, אבל מה קרה? גם הפלטה נדלקה, גם המחם נדלק, גם המזגן נדלק, כי כשמתג הראשי נופל, הכל נופל. האם אז יהיה מותר לי ליהנות מהפלטה, מהמחם או מהמזגן? א', ב', מה הדין אם יש משהו שמקצר? האם אני יכול להגיד לו שיתקן את המשהו הזה שמקצר, כדי שכשהוא ירים זה לא ייפול עוד פעם? בזה בעזרת השם, בנקודות הללו, נמשיך בתוכנית הבאה. היו שלום, שבת שלום.